טוב, ערב טוב לכולם, חודש טוב לכולם, חג שמח לכולם, ואנחנו לומדים קדושת אדמו"ר האמצעי, דרך חיים, שער התפילה, עין ג' ועל הדרגות השונות של הבינוני, ומי שלומד תניא בלי ללמוד את הפרקים האלה באדמו"ר האמצעי הוא בכלל לא מבין מה שזה בינוני. אז אנחנו קודם קוראים את הפרק, פרק עין ג' עין ג' ראשי תיבות עיקר גדול, ואחרי זה אם ירצה השם ובעזרת השם ננסה להבין את זה ביחד. וזהו כי אם קור איש את ביתו לאמה, ביתו ברתה דמלכה שהיא הנשמה, לא תצא כצאת העבדים, עבד עם כנעני ועבד עברי הנעל. שאמה בחינת נפש ורוח. אנחנו, לאלה שלא יודעים, אנחנו קודם קוראים ואחר כך מסבירים. כנעל, כי כל כבודה של בת מלך ברתה דמכה פנימה, דווקא שאין דרכה לצאת החוצה לקנות בשר ודגן חולה. והיינו בחינת אמה עברייה, בחינת נשמה שנמכרה לאמה חולה כמו שהתבאר. אך הנה תחילה יש להבין תוספת ביור עוד בעניין שני מיני עבדים הנעל. דהים אין שתי בחינות דנפש ורוח דקדושה, איך ייתכן לומר בעבד כנעני דנוגה ממש, שיקרא בחינת נפש דקדושה אלוקית. והרי לפי המובן מכל הנעל, דרך קצרה בעניין ההפרש בין עבד כנעני לעבד עברי, הכל הוא בעבודה שבלב ובמוח הטבעי בתפילה. ואם כן, גם הטוב שבו שהוא עובד בלב נשבר ונתקר ומתפעל בפחד אלוקי, וכן באהבה וחשת כחולה. רק שתחילתו רק אמת האדון לבד וחוזר לסורו. וצריך להבאת שבט ברוך ניוד דמקיב דקדושה בגשמיות וביקוש בפיתושים ביסורים דחיי ומזונה ובנה חולה כנל. מה שאין כן עבד עברי גם נפשת הטבעית שנתפעל דרוח אדם חולה התפעלותם ברצון וחשק עצמי בעומק הלב והמוח. כמו התפעלות אהבה ואירה ושכל אלוקית דנפש אלוקית ממש. והיו לאחדים ממש. ואם כל זה חציו רע להתפעל, גם ברצון זר כל היום כנל, ואם כן מה יתרון מעלת עבד עברי בנפש הטבעית, יותר שאין צריך לקעת שבת ברוכניות וגשמיות כעבד כנעני. ולא נאמר אשרי הגבר אשר תיאסרנו יא, שמשמעות גם לבחינת עבד עברי, צריך לביטוש. כמאמר דגופה דלא סליג בנאורן, דנשמתה מבדשין לפולה. ואם סליג בנורח הוא לבית התפילה, הרי כל היום חוזר לגסותו הוא לכנל, ובוודאי על ידי זה מתגשם עד דלא סליג בנורח הוא לכנר העומד באוויר מאופש בעומק הבור, וכאי גבנה כידוע, אלא צריך לומר שתי דרגות, שתי מדרגות דנפש ורוח הנעל, היינו נפש רוח דקדושה, דנפש אלוקית המתלבש בנפש הטבעית, אם כן היינו רק שבחינת נפש דקדושה מתלבש בו, ועבד עברי היינו בחינת רוח דקדושה מתלבש בנפש הטבעית, ופעולתם פעולה אלוקית בנפש הטבעית. אך זה פועל רק במעשה בפועל ממש לבד, וזה פועל במידות שבלב אהבה ויראה שכלים לפי שעה על כל פנים כנל, וכמבואר למעלה דנפש דקדושה דנפש האלוקית מתלבש בנפש הטבעית, שלא יעשה אבון בפועל ממש כל היום, גם בלכתו במקום תום אחולה, וזה מצד בחינת רושם אלוקית דקדושה מבחינת נפש דקדושה, שהוא טבע הנפש דקדושה לבלתי סור לדרכי רע ומוות, הוא פועל פעולתו בעת התפילה להביא פחד אלוקי זה לבד בנפש הטבעית שתפחד מעשות כל רע, ולא לדבק לילך אחר האבל חולה, ועל ידי זה יבוא בלב הטבעי הערור תשובה לעבר באמת, ונקרא הקעת השבט בחינת מקיף דקדושה גם כן כנל. אבל בחינת ביטול ופחד זה נורא כשירא למרוד ולפרוק עול חד שלום, והוא רק הנוגע לעניין מעשה בפועל ממש שנכנע לבבו מעשות כל דבר רע, מנגד
לבלתי שחט נפשו ולא ידח לגמרי חולה, וזהו הנקרא עבד כנעני באמת, וזהו בקום האדם משנתו, דילנה דמותה שלטה בגופה ונוטה לרע מכל חלקי גסות דרה דנוגה חולה. אז מיד ייתן ליבו לשוב אל השם בלתי ידח חולה, ויפול לבו בפחד אלוקים שלו אלך אור נשמתו לבאר שחד, לבלתי ראות פני אלוקים חולה, ויקבל על עצמו במעשה על כל פנים להיות צור מרע חולה. כל היום דווקא בהתעוררות, זה אי אפשר לומר שמצד עצם טבע הנפש הטבעית החומריות, שכל מהותה לרד ולמשוך אחרי החומריות חולה. רק ודאי מבחינת הקדושה דנפש אלוקית, נתעורר בהתעוררות אמיתית, רק שזהו לעניין מעשה לבד, ויהיה איך שיהיה רוח אלוקי הוא המעוררו, ושובר לבבו חולה. אך אין זה רק בחינת נפש דקדושה שהוא הנוגע למעשה, ובאמת נעו תחילתן בסופן, בסוף דבר הכל נשמע חולה. ואת האלוקים יראה יראת חטא ועוון ומצוותיו שמור בפועל ממש. וזהו כדמיון צבא השמיים שמשתחווים רק בחינת הודעה והסכם שלהם בהשגה מצומצם. והוא רק בחינת נפש, הוא בבחינת עשייה דהשתחווה בפועל ממש. כך קבלת עול מלכות שמיים בהסכם בחינת עבד כנעני, זה היינו רק לעשות מצוות המלך בפועל ממש, ולא להיות מורד ופורק עול חולה. וזה שכתוב עד ברוך שאמר, מה אנו, מה חיינו חולה, עד ומותר האדם חולה. לפיכך אנחנו חייבים להודות חולה, שזה עניין התלבשות בחינת נפש דקדושה, שהוא בחינת ההודעה של הנשמה שיפה ירושתנו חולה, כי הנפש הטבעית שורשה מעץ הדעת, טוב ורע, דנוגה דעשייה, דרוב מעשיהם טוב חולה. ואם כן צריך עבד כנעני זה להקעת שבת ברוך ניו דמקיו דקדושה, בגשמיות לקוף ולרכך ליבו תמיד, מאחר שלא נכנס בו בחינת הקדושה, רק לעניין מעשה לבד ולא יותר ודי. אבל הנה בחינת רוח דקדושה, שזהו בחינת עבד עברי הנעל, הנה מבואר למעלה דמעלה יתרה יש בו, ומה שנקלט האור האלוקי בתוך, תוך הלב הטבעי בהתפעלות ברשפש, התשוקה להשם לבדו ואין זר זולתו. אף על פי שלא נהפך בו המורות עד שלא נשתנה הטבעיות שלו כלל לענייני התפעלות העולם הזה כנל. וידוע שזהו הנקרא בחינת רוח, כמו שכתוב, תוכן ליבות השם, תוכן רוחות השם, פירוש ליבות בחינת ישות אבא במורגש בהתפעלות הלב הטבעי, וזהו תוכן ליבות כי כל לבבו דורש השם. כי יש לב גשמי שאינו מתפעל לאמיתתו, לא נכנע ונשבר באמת בחינת ביטול האלוקות, להכיר בליבו איך שהוא יתבח, מקור הכל וכולה כמחולה, רק בחיצוניות שלו לבד, ועל כן מיד שיסיח דעתו וליבו לענייני עולם הזה, כל ליבו שם ונשכח מליבו לגמרי. עיין מה שכתוב בכתיב, ישמן לך פן תשכח חולה, אך בחינת רוח, אין רוח החיים האלוקי שבלב שהתפעלותו באלוקי, בחינת הרוח נהיות בלתי מורגש בלב כל כך. אבל הוא בחינת הפנימיות שבלב, כמו שכתוב לך, אמר לי בי חולה, ונקרא בנקודת הלב ותעלומות הלב שביכולתו למשול בתאוות חומריות ליבו, וליבו ברשותו תמיד לעתותו מאפך לאפך, אז זה אמר, ואהבת בכל לבבך בשני צריך, שבאותה שעה שרוח האדם בחינת נשמה אלוקית עולה למסירות נפש באחד בפסוק שמה ישראל, זה כאל הנשמה, אז גובר על בחינת רוח שבלב הטבעי למשוך גם הוא אחרי השם באמת, והוא כוח המושך שבלב שימשך וידבק אחר השם והיינו אחרי ההשגה האלוקית שבמוח, ונקרא רוח דעת כולה. ועל דרך זה אמר תוכן רוחות, היינו שגם ברוח זה יש פנימיות חיצוניות כמו בלב, שהוא הנפש בחלל השמאלי שבו האדם הוא הנפש.
וכמו בידך אף כדרוכי, הפרוכי בקרבי חולה. ובמצוות התשובה העיקר הוא, כמו שכתוב, הרוח תשוב אל האלוקים אשר נתנה, והוא על ידי תאורות רוח אדם קננו, על ידי שירה עליו רוח ממרום דרוח הייתי רוח חולה, ושורש ההפרש בין נפש לרוח עינו על דרך משל מחיי הנפש, בהרכבה בדם חומריות נקרא נפש, והרוח הוא הנבדל בערך מאותו חיי בשר בדם משכנו בחלל הימני. והנה ודאי מובן שיש מעלה יתרה ברוח דקדושה שבלב שמתפעל ברוח דעת הרוחני בפנימיות הלב, שאז ודאי נמשך כל ליבו כמו שכתוב בכל לבבך. הוא פועל ביטול כל רצון זר זולת השם אחד באותה שעה באמת, אנו שגם ליבו הטבעי לא יחפוץ בשום דבר זר חולה, הוא נקרא לב אחד, וזהו כל הלבבות שראוך גם הלב החומרי חולה, וכן ויחד לבבינו באות על זהו גם בפחד אלוקים שמתעורר בתשובה אינו רק לעניין מעשה לבד כנל בעבד כנעני, אלא נכנס הפחד והתעוררות תוך נקודת ליבו ממש עד שיפקה במסתרים במרירות עצומה, וזאת ההתעוררות פנימיות באה מרוח אלוקים שנוססה בו ממרום, או על ידי רוח עצמו הכל, ובא בחינת הפנימיות שבלב הטבעי, ותכף ישבר ליבו באמת, וזהו תחת גערה במבין בחינת בינה, בינה ליבה, שהוא בחינת רוח הלב הנעל, מהקוט כסיל מאה, ובחינת נפש שבדם בחלל השמאלי צריך לביטוש גשמי, עד שישבר באמת. ומה שכתוב אשרי הגבר שהוא בחינת רוח איש, דווקא היינו מצד שחביבים איסורים המבטשים לרוח איש, שיעלה על זה למעלה מעצם מדרגתו, הוא כאשר חסד השם גובר על רוח איש, שלא ירד למטה ויעלה למעלה, יזכו באיסורים בעולם הזה לעלות נפשו חולה. וזהו אשרי הגבר חולה, אבל לא בשביל שירגיש כי הרגשתו בקל כמו תחת גערה לבד חולה. ומעתה יתורת צנל למה שכתוב גופה דלא סליק חולה, היינו בחינת נפש הוא עבד כנעני שלבבו מתגשם בגסות חומריות על זה, חומריות עולם הזה, ואין לו בחינת רוח לעלות בדביקות והתפעלות פנימיות הלב. זהו שצריך הביטוש, רק שיהיה סליק בנאורה חולה, כמשל אוויר המאופש חולה, והוא גם תאוות היתר, שנאמר נואף אישה חסר לב, פירוש חסר לב בהתפעלות אלוקית, שבלב הטבעי היא מטומטם כאבן מצד רשפי אש, חומריות התאווה הבאמית, מתמלא בליבו, על ידי זה נתרוקן אור הקדושה, משם בלתי יוכל להזיז ליבו חולה, כידוע. ולזה אמר קדש עצמך במותר לחולה, וגם בעמקי רשפי אש התשוקה בדברים המותרים בפרנסה, כל שכן בחמדות עולם הזה, ותנוגים בדירה ולבוש ומאכל והתנשאות ועוללות וליצנות, הכל מטמטם הלב ומתמלא מכל זה עד שרוח אלוקי לא ייכנס לשם חולה. ואמנם כל אלה בעובד ברוח החיים שבלב, אף על פי שאינו רק לפי שעה כנל. ולא יבוא לכלל טמטום הלב קשה כזה, כי רוח בו ורוח תשובה יוכיח שישבר ליבו בעומק, ואין צריך להקעת שם מרחוק כשבת שמקיע עבד הגשמי חולה. ואומנם, הנה גם ברוח החוכמה דשלומו שגדל, מכל רוח חוכמה כתיב היה באהבותו והוכחתי בשבת אנשי ונגנה בני אדם חולה. העניין הוא משום זה באמת רוח, גם רוח האדם ההולך הוא לי יכול להיות שתרד מטה-מטה, לזה נקרא בשם בחינת מהלך, או שהולך למעלה או שיורד למטה-מטה. מה שאין כן המלאכים שנקרא עומדים חולה, וכמו שכתוב מי יהלך הוא לי, ואם איננו עולה ודאי יורד חולה, וכמו שמצינו כמה נשמות ורוחים, שעלו למעלה וירדו למטה, וכמו שאמרו עליונים למטה חולה, בחינת שבט אנשים, בחינת מטה וסנדה, כידוע, אינו שבט גשמי רצועה לילכה ממש, רק כמו גערה במבין, הנעל. והיינו בחינת ריבוי המקטרגים העליונים, שמבחינת דינים זה שם אלוקים,
שעומדים על שם הוויה כמו בראש השנה ויבואו בני אלוקים כולה, כמו שכתוב במאמר אחר. ואם כן אמר וחסדים מאיתך כולה, דינון רק להעלותו לתקנו כולה ולא דינים גמורים כולה ודאי. יפה, אז פה דבר ראשון, חודש טוב ומבורך, חנוכה שמח, ברוכים הבאים, ואשריכם ישראל שאתם מתמידים בחסידות. עכשיו פרק עין ג' אז ראשי תיבות עיקר גדול, פה מסביר צורה נפלאה את הנושא של הבינוני שכתוב בתניה, ובלי ללמוד את זה אי אפשר להבין מה כתוב בתניה, והוא יסביר לנו שבחינת נפש, שזה עבד כנעני, זה בחלל השמאלי שבלב, שזה הנפש הבהמית. ועבד עברי זה בחלל הימני שבלב, שזה בחינת רוח. אבל פה יסביר את זה הסבר היטב. והנשמה, זה יהיה כבר למעלה מזה, אבל זה עדיין לא בפרק הזה, מה זה הנשמה, רק ניתן תזכורת שאנחנו התחלנו. יפה. וזהו, כי אם קור איש את ביתו לאמה, מי זה ביתו? ביתו, מי זה איש? זה הקדוש ברוך הוא. מי זה ביתו? הנשמה. לאמה, שהיא צריכה לרדת ולהיכנס לעולם הזה, צריכה לרדת מהצילות ולהיכנס למלחמה עצומה, בעניין טוב ורע. לכן זה נמכור את ביתו לאמה. ביתו ברתה דמלכה, בת המלך. מי זה בת המלך? שהיא הנשמה. לא תצא כצאת העבדים. עבד כנעני ועבד עברי. הנעל. שהם הבחינת נפש ברוח. אז בבינוני, אם הוא עובד לשם יתברך כמו עבד כנעני, שהוא פוחד מהשוט, הוא פוחד מהיסורים, הוא פוחד מההקאה, עוד מעט זה יוזכר לנו מה זה הקאה, יש שתי הקאות. יש הקאה אחת שזה האור המקיף שמעורר אותנו לתשובה, והקאה השנייה זה איסורים ממש. והרוח זה בחינת עבד עברי. אז מי שכותב את המושגים כדאי לכתוב, עבד כנעני שווה נפש, עבד עברי שווה רוח, ואמה שווה נשמה. שכותבים את זה במושגים, זה יעזור לנו מאוד להבין את כל הפרקים, מי שם אחד, זה כבר חמישה פרקים, וזה יעזור לנו להבין את הבינוני. אז כל השלושה מושגים האלה, נפש, שווה עבד כנעני, רוח שווה עבד עברי, אמה שווה נשמה. אז יעזור מאוד מאוד להבין את מה שהולך פה. כי כל כבודה של בת מלך ברתה דמלכה פנימה, פנימה של הנשמה, פנימה, כי הנשמה רוצה אלוקות, מה לה ולעולם הזה, ועל כורחה היא צריכה להתלבש בנפש הבהמית ולזכך אותו, ועל כורחה ממש. דווקא שאין דרכה לצאת החוצה, ולקנות בשר ודגן חולה, והיינו בחינת המה העברייה, אז לכתוב במושגים, המה העברייה שווה בחינת נשמה. אבל הנשמה הזאת הייתה צריכה לרדת
להתלבש על מנת לברר את הטוב מהרע, אז לכן זה שנמכרה לעמה היא בריאה חולה, כמו שהתבהר, כמו שיהיה עוד אפילו חלק בפרק הזה, מעט בפרק הזה, כי בפרק הזה הוא ימשיך להסביר אדמו"ר עצי קודש הקודשים על עבד עברי ועבד כנעני, שזה הנפש והרוח, ובהמשך הוא יסביר גם על עמה העברייה שזאת הנשמה. והנה פה הוא מתחיל להמשיך להסביר על עבד כנעני ועבד עברי. עד כאן כולם הבינו? עכשיו יהיה תוספת ביור, והתוספת ביור הזאת היא מאוד חשובה בשביל להבין את הנושא של הבינוני. אך הנה תחילה יש להבין בתוספת ביור עוד בעניין שני מיני עבדים. מי הם שני המיני עבדים? עבד כנעני שזה נפש, ועבד עברי שזה רוח, הנעל. אם אין שני בחינות דה נפש ורוח דה קדושה, אז אם אתה אומר לי שזה נפש ורוח דה קדושה, אז עכשיו השאלה הנשאלת היא, איך ייתכן לומר בעבד כנעני דה נוגה ממש, שיקרא בחינת נפש דה קדושה אלוקית, והרי לפי המובן מכל הנעל, דרך קצרה בעניין ההפרש בין עבד כנעני לעבד עברי, הכל הוא בעבודה שבלב ומוח הטבעי בתפילה. אז מה הולך פה? אם אתה אומר שעבד כנעני הוא נפש דקדושה ועבד עברי הוא רוח דקדושה, אז מה פתאום זה שייך לעבד כנעני דנוגה? אז התשובה על זה יהיה בהמשך הפרק, אבל כבר נכין אתכם לתשובה. התשובה היא תהיה שהוא מתלבש, הקדושה מתלבשת בנפש הטבעית, בכל כוחותיה, ואז היא צריכה לאורות מלשון הוראה ולחנך את הנפש הטבעית ללכת בדרכים של הקדושה, ולכן זה מסתדר. וכאן הוא מתחיל להסביר. דבד כלעני גם הטוב שבו, שהוא שעובד בלב נשבר ונתקר ומתפעל בפחד אלוקים, וכן באהבה וחשק, אז מה אמרנו שזה עבד כנעני? כבר עברו כמה וכמה שיעורים, כמעט 10 שיעורים, אז לא, אולי אנחנו לא כל כך זוכרים מה זה עבד כנעני. עבד כנעני זה עובד מיראה ופחד. כי עבד כנעני זה נוח לו בהפקרה, אבל להיות ויכולים להרביץ, אז הוא מפחד, אז הוא משתדל לעשות את העבודה שלו בעל כורחו. אז כדאי לזכור את זה, שזה הנושא של עבד כנעני, זה בחינת נפש. וזה יהיה כתוב פה עכשיו בצורה הכי ברורה. רק תחילת העבודה שלו, רק אימת האדון בלבד. ואם האדון לא רואה בכאילו, כי האדון פה זה הקדוש ברוך הוא ורואה את הכל, אז הוא חוזר לסורו, עושה כמה עבירות, ואז יכול להיות שהוא יקבל עם השבט, שבט זה מקל או שוט. קודם כל זה יכול להיות בשוט הגשמי, שבט הרוחני, ואחר כך בשבט הגשמי, וצריך לבד שבט ברוך ניהו דמקיש דקדושה, זאת אומרת ש... הבת קול שיוצאת ואומרת שובו בנים שובבים, ואז זה משפיע מהנשמה לנפש הטבעית, ואם זה מועיל לו, אז הוא בלי יסורים גשמיים הוא יחזור בתשובה. אבל אם לפעמים יש מצב ששומעים הנשמה שומעת בת קול ומעוררת אירורי תשובה, אבל אנחנו דוחים את הערעורי תשובה האלה, אז מה שהן שלחו לו שבט ברוך ניות מהמקיף דקדושה,
עכשיו כבר שולחים לו ביטושים גשמיים, שולחים לו איסורים גשמיים, כי הוא לא הקשיב לאיסורים הרוקניים, ועכשיו שולחים לו איסורים גשמיים, ובגשמיים, בגשמיות, בביטושים, באיסורים, דחי ומזונה ובנה, בנה חי ומזונה. למה? לא התעוררת מעצמך מהאור המקיף ששולח לך הרהורי תשובה, אז מגיע או בבנה או בחי או במזונה, ולא על אף אחד בישראל. האם עד כאן כולם הבינו? יופי, מצוין. אני שולח עוד תזכורת. אני רואה שבשיעורים שלנו אנחנו מתמעטים. פעם היו בשיעורים שלנו 40, 50, 60 משתתפים. כל אופן אשריכם אלה שכן משתתפים. אז עוד הפעם את הנושא הזה, עוד הפעם. קודם כל שולחים לו עזרה משמיים. איזה עזרה שולחים לו? שולחים לו הרהורי תשובה. עכשיו, אם הוא מקבל את הרהורי תשובה ועושה תשובה, מי זה? למי שולחים את זה? לעבד כנעני, שהוא נוח, נחלה בהפקרה, נוח לו בהפקרות. אז אם הוא מתעורר, מה טוב? ואם הוא לא מתעורר, אז מה קורה אם הוא לא מתעורר? העבד כנעני, שזה בחינת הנפש, אז מה שולחים לו? שולחים לו איסורים גשמיים, או בחיה, או במזונה, או בבנה, או בחיה, חיה זה בריאות, כל העניינים של חיים טובים, מזונה כולם מבינים ופרנוסה, ובאמה זה ילדים טובים. אז אם מישהו יש לו ילד שלא מתנהג טוב, זה קריאה לתחזור בתשובה. אם מישהו יש לו צער גידול בנים, זה הודעה תחזור בתשובה משמע. הוא חושב שהילד לא בסדר, הוא הילדה. אבל ההודעה היא הודעה אחרת לגמרי. זה סך הכל הכתובת על הקיר. זה שהילד עושה לך צער גידול בנים, זה יכול להיות באלף סוגים, יכול להיות שהילד מתנהג אליך כמו אל כספומט, אבתן. מה זה? זה הודעה משמיים, תחזור בתשובה. אבל לפני ששולחים את האיסורים הגשמיים, שולחים איסורים רוחניים. מה זה? לא איסורים, שולחים שבט ברוחני. מה זה האור המקיף שיש כרוז בשמיים שמודיע שובו בנים שובבים? ואז שמעתם את הכרוז הזה שבת קול, שמעתם את זה היום? התשובה היא כן, שמעתם. איפה שמעתם? לא, שישבת בחדר, פתאום שמעת את הבת קול. שמעתי בת קול, לא, לא. הנשמה שלך שמה, הנשמה שלך העבירה את זה לנפש רוח שלך, עכשיו יש לך הרהורי תשובה. עכשיו, אם אתה לוקח את הרהורי תשובה ועושה תשובה, אז לא צריך איסורים גשמיים, בבנך היום זונה. כי הבת קול, שכל יום יוצאת הבת קול הזאת ומחריזה, אז היא שולחת לך הודעות דרך הנשמה, ואם אתה מקבל את זה, אז לא צריך איסורים גשמיים. אבל הרבה פעמים אנחנו משתיקים את הבת קול, איך משתיקים? מקבלים את ההודעה ומתעלמים ממנה. אז היות והקדוש ברוך הוא רחום וחנון, אז הוא שולח הודעה אחרת לחזור בתשובה. איך הוא שולח הודעה אחרת? רגש מיות בביטושים, באיסורים דחי
מזונה הוא בנה, לא יודע למה הוא עושה את הסדר ככה, בדרך כלל הסדר הוא בנה חי ומזונה, לפי א', ב', ב', ח', מ'. זה במי זה? זה מי שעבוד שבינוני שבו בדרגת עבד עברי, כנעני, ועבד כנעני הוא לא רוצה לעבוד, עבד כנעני הוא לא רוצה לעבוד, אבל אין לו ברירה, אז הוא עובד, עבד כנעני זה נחלה, נחלה, נחלה ב... הפקרות. עכשיו, בעבד עברי זה קצת שונה. מה שאין כן עבד עברי, גם נפש הטבעית שנתפעל דרוח האדם. עבד עברי הוא כבר יש לו התפעלות, והוא לא יחטא לא במחשבה לדיבור ומעשה, בפועל ממש. זאת אומרת שבפועל ממש הוא צדיק. בפועל ממש, אבל, אבל הוא עדיין יש בו תרה כתולדתו. אז זה הבינוני כפי שהוא ב, ב, ביצירה. עכשיו, הוא, עבד עברי, הוא לא נחלה בהפקרות, הוא לא נוח לו בהפקרות. הוא, עבד עברי, הוא רוצה לעבוד את השם יתברך, הוא עובד את השם יתברך. אז זה דרגה יותר גבוהה, כי זה עבד כנעני שווה נפש, עבד עברי שווה רוח, אמה עברייה שווה נשמה. לשב, העבד עברי, התפעלותם ברצון וחשק עצמי, בעומק הלב והמוח, כמו התפעלות, אהבה ויראה, שכל האלוקי, דנפש האלוקית ממש, זאת אומרת שהוא כן רוצה לעבוד את השם הזה. העבד הכנעני, אין לו ברירה, הוא עובד את השם, אז יהיה לו ברירה, הוא פחד מהשבט, הוא פחד מהאיסורים, אבל העבד עברי כן רוצה לעבוד את השם. והיו לאחדים ממש, זאת אומרת שהנפש האלוקית בעבד עברי, הנשמה מצליחה כן להשפיע ברוח. אבל מה, איך הוא נברא? ועם כל זה חציו רע להתפעל גם ברצון זר כל היום כנ"ל. זאת אומרת, היות והחצי רע הזה קליפת נוגה, כמו שהיא ביצירה שחצי טוב וחצי רע, אז, הוא רוצה לעבוד את השם יתברך, אבל מה לעשות, הוא הולך ברחוב, יש חיסכון בבד, ומה לעשות שהוא הולך לאיזה מקום ומרמים בביזנס, וכו' וכו' וכו'. הוא לא רוצה את כל זה, אבל זה העולם, לא יכול לעשות. הוא יכול לעשות הוקוס פוקוס ולשנות את העולם. זה העולם, מה הוא יעשה? אז מה שנותר לו זה לעבוד את השם. אז אם ככה, מה היתרון של עבד עברי על עבד כנעני? אז זה יהיה עכשיו. ואם כן, מה יתרון מעלת עבד עברי בנפש הטבעית יותר מעבד כנעני? שאין צריך לקעת שבת ברוך ניהול וגש מיהול. אז זאת אומרת, היות והוא כן רוצה לעבוד את השם, והוא משתדל כן לעבוד את השם, ומשתדל לברוח, לעשות צור מרע ועשה טוב, אז הוא לא כל כך צריך להקעת השבט ברוכניות, שזה הבת קול, שזה האור מקיף, ולא בגשנו את בבנך היום זונה, למה? כי הוא משתדל בעבודת השם. אז הוא לא צריך להקעת שבט ברוכניות וגשמיות כעבד כנעני, כי עבד עברי הוא לא עובד כי הוא מפחד מהאיסורים, הוא עובד כי הוא רוצה לעבוד את השמן בבת. ולא נאמר אשרי הגבר אשר תייסרנו יותקה, שמשמעו גם לבחינת עבד עברי, שצריך לביטוש כמאמר גופה דלא סליק בנאורה דנשמתה מבדשין ל... אז כל מי שלא משקיע את עצמו בתורה ומתחיל לעבוד על המידות שלו לתקן אותם, אז עוזרים לו משמיים. איך? מבטשים אותו, שולחים לו איסורים, או בבנה או בחי או במזונה,
בנה, שהילדים לא מתנהגים יפה, מה זה ההודעה של בנה? זה אומר, תחזור בתשובה, וחיה. יכול להיות, בנה זה גם יכול להיות אשתו של בן אדם, או הבעל. יכול להיות או הבעל או האישה לא מתנהגים כמו שצריך, ואז דרך הבן זוג שולחים לו את ההודעה לחזור בתשובה. איך? עזר כנגדו. מה אומרים לנו חז"ל? יש אין סוף סיבות לאיסורים, ואחד הסיבות לאיסורים, הסיבה העיקרית לאיסורים, זה חטאים, אבונות ופשעים. אז מה עוד יכול בגלגולים? אבל זה כבר האבונות ששייכים לגלגולים קודמים. עכשיו, תכף אני אתן לכם דוגמה שתבינו את הנושא הזה. עכשיו, כתוב עזר כנגדו, שהאישה היא עזר כנגדו. מה זה חז"ל אומרים לנו? חז"ל אומרים לנו, זכה, עזר לא זכה כנגדו. זאת אומרת שהאישה היא המראה של עבודת השם של הבעל. אם הוא עושה עבודת השם טובה, אז היא עזר. ואם הוא לא עושה עבודת השם כמו שצריך, אז היא מראה שלו, ואז היא כנגדו. עכשיו לשאלה שלכם, האם יש עוד סיבות לאיסורים? ודאי. אני אתן לכם דוגמה. הרי הכל, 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 הכל זה גלגולים. סתם דוגמה. נגיד מישהו בגלגול הקודם היה קאפו במחנה השמדה, והרביץ ליהודים אומללים, רעבים, מסכנים. נו, עכשיו הוא בא בגלגול. איך נראה לכם שיהיה הגלגול שלו? זה גם הסיבה שבגללה טוב שלא יודעים את הגלגולים, חוץ מהצדיקים. כי אם אדם היה יודע שהוא היה קאפו במחנה השמדה, מה הוא היה עושה? זה רק דוגמה כמובן. זה רק דוגמה. אז לכן, עכשיו, איך אנחנו, לעניין הזה, זה אמנם לא קשור לפרק הזה, אבל זה כללית קשור לכולם, איך אנחנו, גם כשיש יסורים, וגם שמבטשין לי, איך אנחנו מעבירים את זה בצורה של גן עדן ולא בצורה של גיהנום. יכול להיות שיש איסורים, אבל זה יכול להיות בצורה של גן עדן ולא בצורה של גיהנום. אז אם זה בא עלינו האיסורים מאנשים, אם האיסורים באו עלינו מאנשים, אז צריך לפעול באופן כזה, של ארבע מילים. קודם כל צריך את העניין הכללי שהרבי שם, זה הכותרת שהרבי שם בדור שלנו. תחשוב טוב, יהיה טוב. קודם כל, זה הכותרת. אז עכשיו, ברגע זה יש לך איזה משהו שמציק לך. האם אתה פועל לפי הכותרת, לפי ההמלצה של הרבי שרק ככה עובדים את השם יתברך, רק ככה עוברים את העולם הזה, תחשוב טוב יהיה טוב, אשאל את עצמך, רגע זה יש איסורים. זה לא משנה אם זה איסורים משמיים, או איסורים מבני אדם. לדוגמה, ברגע זה כואב לי אגב משהו השתבח שמו לעד, כן? אז אתה צריך קודם כל, איך עוברים, איך אתה מתמודד עם האיסורים האלה? אז קודם כל צריך לשים כותרת תחשוב טוב, אמן. קודם כל תחשוב טוב יהיה טוב, זה דבר ראשון. אז אדם שיש לו עניינים, זה לא משנה אם זה בנך היום זונה, זה לא משנה. אז קודם כל תחשוב, תסתכל על המצב שלך ותגיד, האם אני חושב טוב, יהיה טוב. אז תבדוק את עצמך. אם לא, אז בשנייה הזאת תשנה ותחשוב טוב ויהיה טוב. זה דבר ראשון. ואם זה איסורים מבני אדם, אז צריכים ארבע דברים. דבר אחד שהוא מחולק לארבע. דבר ראשון,
להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, גם כשכואב הגב, תודה לך השם יתברך על הכאבי גב. אז קודם כל להגיד תודה, גם על איסורים מבני אדם שעשו לי רע, ערב טוב לכולם, חודש טוב, חנוכה שמח, אמן ורפואה שלמה לכל עמו ישראל, וגם לפצועים בצה"ל. אז עוד הפעם, נגיד מישהו עשה לך רע, פגע לך בממון שלך, בכבוד שלך, בגוף שלך, בנפש שלך, עשה לך נזק, אז קודם כל להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. כי מה זה שמישהו עשה לך רע? זה שלט מהקדוש ברוך הוא, תחזור בתשובה. אתה חושב בראש, מגיע לו ככה, מגיע לו ככה, מגיע לו ככה. לא. מה נהיית המזכיר של הקדוש ברוך הוא? מה נהיית הרואה חשבון של הקדוש ברוך הוא? מה מגיע להוא? לא מגיע לו. מגיע לו משיח. שכולנו נזכה למשיח, ואז גם אלה שעשו רע יתקנו ויתוקנו. אז ככה. אז אתה, כשמישהו עשה לך רע, אז אתה קודם כל קורא מה כתוב בשלט. בשלט כתוב תחזור בתשובה, לא כתוב. זה לא עסק שלך מה הוא עשה במזיד, מה זה, איך יכול להיות שהוא לומד תורה וגדל בישיבה כל החיים ועושה ככה במזיד, איך יכול להיות, איך יכול להיות. אלא, מה שהוא עשה זה הודעה בשבילי, מה הודעה? בוא נקרא את ההודעה, תחזור בתשובה. תחזור בתשובה. אז אם ככה, אנחנו צריכים להגיד, לעשות ארבע דברים שהם חמש למעשה. חמש זה אותיות שמח. דבר ראשון, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. תודה לך ששלחת לי הודעה. יואי ובואי, אם לא הייתי מקבל את ההודעה. דבר שני, צריך להיות למחול, אמרנו שאם זה ממישהו אחר, למחול. אבל מחלתי לו כבר לפני יום כיפור, ואחרי יום כיפור הוא שוב עושה, לא רק שלא עשה תשובה על מה שעשה לי, עכשיו הוא עשה לי עוד משהו, ואחרי זה עשה לי עוד משהו. אז זה עוד הודעה ועוד הודעה בשבילנו. אז קודם כל להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. דבר שני, למחול. דבר שלישי, לוותר. דבר רביעי, להיות בשמחה. דבר חמישי, לעשות תשובה. אז אם אנחנו עושים את זה, אז הרי שאנחנו מקבלים את ההודעה שקיבלנו. אז מישהו רוצה לכתוב? אז הנה, בלי ששאלתי כבר כתבתם, כל הכבוד. תודה, למחול, לוותר, להיות בשמחה, לעשות תשובה, כל הכבוד. ואז ממילא אנחנו בכלל לא מתרשמים ממה שהוא פועל רע. ולא עסק שלי מה שהוא עושה. האם מישהו יכול לעשות לי משהו רע או טוב בלי שהשם יתברך החליט את זה? האם יש כזאת מציאות שמישהו יעשה לי טוב או רע בלי שהשם יתברך החליט את זה? האם מישהו בעולם יכול להזיק לי בלי שזה החלטה של הקדוש ברוך הוא? יש כזאת מציאות? אין כזאת מציאות, אף אחד לא יכול להזיק לי בלי שהשם יתברך החליט את זה. אלא שמגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה רחמנות על ידי חייו. ורחמנות על הבן אדם שדרכו התגלגל החובה. זאת אומרת שהוא חייב. אבל גם אני חייב, כי גלגלו על חובה עליי.
ואם אנשים יבינו את הדבר הזה, אז לא יהיו בתי דין ולא יהיו בתי משפט. ואז ממילא, אם אנחנו נוהגים לפי חמשת הדברים האלה, ברגע שמישהו פוגע בנו, אומרים תודה לקדוש ברוך הוא להודעה. מה ההודעה שמישהו פגע בי? ההודעה היא, תחזור בתשובה. אתה תחזור בתשובה. ואז צריך למחול לו, וצריך לוותר, וצריך להיות בשמחה, וצריכים לעשות תשובה, ואז מתמתקים הדינים. לא, איסורים, על מה צריך לעשות תשובה? על כל דבר שהוא לא לפי, כל דבר שהוא לא לפי שולחן ערוך. על זה צריכים לעשות תשובה. עכשיו, איסורים, יש איסורים מגלגולים קודמים, ויש איסורים שהם מהגלגול הזה, אולי כשהיינו בכיתה ב', אז צחקנו על איזה ילד בכיתה, זה לא עובר בשקט הדברים האלה, אם לא עשינו על זה תשובה. אני מכיר מישהו, שאחרי 43 שנה הוא ביקש סליחה ממישהו שהיה איתו בצבא. יש את זה בתניה ויש את זה בעוד ספרים. חלק זה יהיה כתוב פה. כל דבר שפגענו, אם בבן אדם, אם בשולחן ערוך, זה יכול לבוא על זה איסורים. אז גיל ילדות, כן. בטח. אספר לכם סיפור שאתם לא תאמינו אותו. סיפרתי את זה כבר לוותיקים פה. לוותיקים פה סיפרתי את זה כבר. מה הסיפור? רבי אלימלך מליזין, שהיה גלגול של רבי שמעון בר יוחאי, הוא, רבי אלימלך מליזין, קודש הקודשים, הוא ראה את הנכד שלו על הידיים, תינוק, על הידיים של הבת שלו, ואתם יודעים, תינוקות לפעמים מרביצים לאמא. מה זה נקרא מרביצים? זה מגיעות, זה קלות, זה תינוק, אבל מרביץ. אז הוא הזדעזע, והוא אמר, מה זה? זה אסור. תינוק. הוא אמר, מה זה? זה אסור. אז אמא שלו שהייתה בחדר, אז היא אמרה לו, מה אתה רוצה? הוא תינוק. גם שאתה היית ככה עשית את זה. הוא אמר, מה? הוא הלך בזמנם, היה להם אח, איך היו מבשלים? לא היה גז ותנור. היה עם עצים. הוא הלך והכניס את היד השמאלית שלו לתוך האח שהייתה אש בוערת, ושרף את היד שלו לגמרי. ואחרי זה הוא אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, איפה אני אניח תפילין? אין לי יד, איפה אני אניח תפילין? אז מעידים צדיקי הדורות שהקדוש ברוך הוא הצמיח לו יד חדשה, וכשהוא היה זקן, אז היד הזאת ראו אותה כמו יד של זקן, והיד השמאלית הייתה חדשה כמו של תינוק. טוב, כמובן אלה דרגות של צדיקים, איפה זה ואיפה אנחנו. אבל צריך לדעת שגם אם פגעתם בילד, או בילדה, כשהייתם ילדים קטנים, צחקתם על איזה ילד, אני לא אספר לכם, אבל יש סיפורים נוראים בעניין הזה.
וגם אחרי, לפני בר מצווה, אחרי בר מצווה. אז אם יש כזה דבר שפגעתם במישהו, בילדות, תבקש סליחה. יכול להיות שהוא לא זוכר את זה בכלל, אבל זה לא משנה אם הוא זוכר את זה או לא זוכר את זה. מה שמשנה זה שאנחנו צריכים לבקש סליחה. רק רגע, בבקשה. אז ככה, אז מה ההבדל בין עבד כנעני, אני פשוט חוזר לאלה שהצטרפו אחרי זה, מה ההבדל בין עבד כנעני לעבד עברי? שניהם זה בינוני. אז עבד כנעני הוא מפחד, עבד כנעני שווה נפש, עבד עברי שווה רוח, איפה זה המיקום שלהם בלב שלנו? עבד כנעני, שזה נפש, זה בחלל השמאלי, לעילוי נשמת גניה בת מכל. קודם כל, בתי ישראל וכל ההרוגים שנרדו, החיילים שנרדו, השם יקום דמה. עכשיו, כן, עבד כנעני זה בחלל השמאלי שבלב, עבד עברי זה בחלל הימני שבלב. מה תהיה, מה עברייה? מה עברייה תהיה פנימיות הלב, נקודת היהדות, שזה הנשמה. עכשיו, עבד כנעני מבטשים להם על ידי האור המקיף, או זה ברוכניות, או בגשמיר. עבד, והוא עובד בפני אמת האדון. עבד עברי, הוא כן עובד את השם יתברך, עבד עברי שווה צדיק, אבל איזה צדיק של הפועל, פועל ממש, במחשבה דיבור ומעשה, אבל הוא לא צדיק שהוא הפך את הנפש הבהמית, הנפש הבהמית אצלו באותה עוצמה כמו שהיא בתולדה שלה. עכשיו, איפה הבחינה לדברים האלה, ואיפה יכולים לשנות את הדברים האלה? יכולים לשנות את הדברים האלה בתפילה. אז ברור שהתפילה של עבד עברי יותר מעולה וזכה מאשר התפילה של עבד כנעני. ואם סליק בנאורה, אם נדלק בו האור של הנפש, איפה? ואת התפילה, הרי כל היום חוזר לגסותו. אז זה מי? זה העבד כנעני. העבד כנעני שכן כבר עיר בו קצת אור התפילה, אבל אחרי זה הוא חוזר לגסותו. והעבד עברי הוא כשהוא יוצא החוצה ונתקל בכל תאוות העולם, אז זה מלחמה עצומה, אבל הוא לא נופל. העבד כנעני כן נופל, הוא כן חוזר לגסותו. האם עד כאן כולם הבינו? ובוודאי על ידי זה מתגשם, עד אלו סליג בנאורה, זה מי? זה עבד כנעני. ולכנר העומד באוויר מאופש בעומק הבור, אז אם נר עומד באוויר שהוא מלא לכלוכים, אז הוא ידלוק טוב או לא? לא ידלוק טוב. אז זה בחינת עבד כנעני, וזה בחינת נפש.
וכאי גבנה כידוע. אלא צריך לומר, זה שתי מדרגות, זה נפש ורוח הנעל, היינו נפש ורוח דקדושה, זה נפש אלוקית המתלבש בנפש הטבעית. וזה התשובה לשאלה שהוא שאל אותנו בהתחלה. מה הוא שאל אותנו בהתחלה? הוא שאל אותנו, איך אתה אומר לי שיש נפש דקדושה ורוח דקדושה, איך זה מסתדר עם זה שזה נפש טבעית, שזה קליפת נוגה? אבל התשובה היא, זה לא היינו אך, אלא שהנפש האלוקית, הנפש האלוקית והרוח האלוקית מתלבשים בנפש הטבעית, הכוחות שלה פה והכוחות שלה פה, מתלבשים בנפש הטבעית ושולטים עליה ומשפיעים עליה. עכשיו פה אני רגע עושה הפסקה מתודית. ככה, יש גברת אחת, סיפרנו לכם כבר, לכם עליה כבר, ועברתם לה כבר בעבר לפני כמה חודשים בסחירות של הדירה. אז עכשיו יש מישהי פה מהצדיקות שבשיעור שלנו ששילמה לה עכשיו, ממש לפני כמה ימים את החשמל, והיה לפני ניתוק ממש של הרבה חודשים שלא שילמה, ואת הגז, וגם דאגו לה לאוכל. עכשיו צריך לשלם לה אוכל ומים, ובעיריית המים, כדי שברגע שהיא סוגרת את החשבונות האלו, אז יש משפט, ובמשפט ימחקו לה חובות של חצי מיליון שקל. אז מי שיכול, אני לא עושה מגבית, מי שיכול יודע איך תורמים, פשוט נכנסים לברית יוסף יצחק ותורמים, אבל מי שרוצה לתרום באתר שלנו, אז הלינק לתרומה ישירה לא עובד, אז מי שרוצה לתרום דרך האתר, שישלח לי הודעה, חנוכה שמח וברוכים הבאים, שישלח לי הודעה, ואז אני אשלח לכם את הניק שכן עובד. למה הלינק לא עובד? כי איך הפושעים עובדים? נגיד גנבו למישהו כרטיס אשראי, אז איך הוא יודע אם כבר חסמו או לא חסמו את אשריכם ישראל. אז איך הוא יודע אם חסמו את הכרטיס או לא חסמו? הוא פשוט שולח לאיזה ארגון שקל אחד. אם זה קבל הודעה שזה עבר, אז עכשיו יכול לגנוב את הכרטיס אשראי. אז בזמן האחרון מישהו התלבש לנו על האתר ושלח לנו כל פעם שקל ממישהו אחר, ואנשים מצלצלים אלינו, מתעצבנים, מה אתם לוקחים לנו? אתה צריך הכל להסביר מההתחלה שזה מי שגנב להם את הנתונים של הכרטיס, הוא עושה את הניסיונות עלינו. ולכן חסמנו את התרומות דרך האתר, ככה שאי אפשר לנסות עלינו את זה, אבל מי שרוצה, ישלח לי הודעה, ואני אשלח לו לינק שכן אפשר לתרום. תינו לינק אחר, אבל זה לא מופיע באתר. אז על מה אנחנו עושים את הצדקה? אתם מכירים, יש אגונה שהבעל שלה לפני יותר מ-10 שנים נטש אותה, עזב אותה, ברח לארצות הברית, ויש לה בן בצבא עכשיו, בא לחימה, יש לה עוד בן אחד, היא במצב שממש רצו לנתק לה את החשמל, אבל צדיקה פה בשיעור שהיא ובעלה, שילמו לה את החשמל של הרבה הרבה חודשים. וצריכים מים וצריך אוכל, ממש אין לה גרוש על הנשמה. אני לא אומר לכם גוזמאות, אין לה גרוש על הנשמה. אז מי שרוצה לתרום, ייצור איתי קשר, אני אשלח לכם את הלינק, ואז תוכלו לתרום שם, רק להודיע לי כמה תרמתם, כי יש עוד תרומות, שמה שתורמים לה הולך רק אליה, בלי להרבב את זה עם הבריתות ועם אלמנות ותורמים אחרים. אז אני לא עושה מגבית, מי שרוצה שיתרום, מי שלא רוצה, תבוא עליו ברכה. טוב, אז זה לעניין הזה. אז עכשיו אני חוזר, היא גרה בחדרה. עכשיו,
אני מכיר אותה אישית כבר הרבה שנים. הרבה, אלה שאנחנו עוזרים, אנחנו מכירים אותם אישית, ולא איזה מישהו שאמר למישהו שאמר, אני מכיר אותה אישית. היא הגונה מסכנה, היא לא יכולה להתחתן כבר יותר מ-10 שנים. הבעל שלה נסע לאמריקה ונעלם. אפילו לא נותן גט, ולא, אין למי לפנות, לא יודעים איפה הבעל. אף אחד לא יודע איפה הבעל. רחמנות בקיצור. טוב, אז מי שירצה לתרום יודיע לי, ואנחנו נטפל בזה בעזרת השם ידבר. ממש אין לה מה לאכול, אני לא צוחק. אין לה מה לאכול. והמסכנה הזאת עובדת בספונג'ה. היא צריכה לנקות בית ספר שלם. צריכה לנקות בית ספר שלם. אמרנו שאנחנו עושים עבור אוכל ועבור לשלם חשבון, הרבה חשבונות מים לעגונה ש... כבר בעבר עזרתם, לפני כמה חודשים, עזרתם לשלם את ה... תשלחי לי, מירב, יישר כוח ואשרייך, תשלחי לי לטלפון את ה... אתם יודעים מה, אני אשים את הלינק פה רק שנייה, נראה אם אני מצליח לעשות את זה. שנייה, בוא נראה אם אני מצליח לעשות את זה, אבל אני גם אשלח את זה לקבוצה. לא כולם פה בקבוצה. טוב, זה הלינק לתרומה ישירה לברית יוסף יצחק, אבל לכתוב שזה עבור האגונה בעין. מירב, את בקבוצה של את בקבוצה של הצדיקות, שיעור חסידות לצדיקות. תכתבו בבקשה את איך, בבקשה תכתבו את או גברת ברוורמן או גברת אבן חן, תכתבו בבקשה איך מצטרפים לקבוצה. תכתבו בבקשה איך מצטרפים לקבוצה. תודה, ישר כוח גדול. אז ככה, אני חוזר לאלה שהצטרפו עכשיו, פרק עין ג' ואתם גם כותבים את זה במונחים, אז תכתבו ככה. עבד עברי שווה נפש, או נפש שווה עבד עברי. סליחה, נפש שווה עבד כנעני. נפש שווה עבד כנעני. רוח שווה עבד עברי. נשמה שווה עמה עברייה. עכשיו, מה המיקומים שלהם, של כל השלושה האלה? מה המיקומים שלהם? נפש זה חלל השמאלי שבלב. ולכן מי שלא לומד את הפרקים האלה, מי שם ח' עד עין ג' פלוס, עוד פרק, כמה פרקים קדימה, באדמור האמצעי, בשאר התפילה, לא יכול להבין טניה בכלל. עכשיו, נפש בחלל השמאלי שבלב, רוח בחלל הימני שבלב. נשמה, נקודת היהדות שבלב, זוכרים? נקודת היהדות, זה ראותא דליבה. נשמה זה נקודת היהדות שבלב, תודה, ישר כוח. עכשיו עוד לא הגענו לחיי היחידה, עכשיו, וכל זה, כל השלושה האלה זה בינוני. כל השלושה האלו זה בינוני.
עכשיו, בוא נחזור טיפה אחורה, אני פשוט חוזר על מנת שגם מי שלא היה בשורת קוי יבין את מה שאנחנו מדברים. עבד עברי, עבד כנעני, מי זה? זה נחלה בהפקרה, נוח לו בהפקרות. אז מה עושים? שולחים לו הודעות משמיים, או שולחים לו שבט רוחני, שיהיה לכם רפואה שלמה. עכשיו הוא, פרק עין ג' מסביר צודקים, ועכשיו הוא יסביר את זה עוד יותר. פרק עין ג' אפילו עוד יותר מעין ב'. כמובן שהוא בונה את זה על עין ב', כן? עין ג' מסביר עוד יותר. עכשיו, עבד כנעני זה נחלה בהפקרה, ואז מבטשים לו, איך מבטשים לו? או ששולחים לו הודעה מהמקיף לנשמה שלו, שמודיע את זה לגוף שלו, הרהורי תשובה. אם הוא עושה הרהורי תשובה, אז לא צריך איסורים גשמיים. ואם הוא לא עושה הרהורי תשובה, שולחים לו איסורים גשמיים, לא על אף אחד בישראל, לא בבנה או בחי או במזונה. עבד עברי זה פחות, אף אחד לא יכול להזיק לך. אף אחד לא יכול להזיק לך. הנה, אני מביא לך משהו, תכתבי את זה רק שנייה לכולכם, אני מביא את זה שנייה. אני שולח את זה בקבוצה, אני שולח את זה בקבוצה, וגם אני רושם לכם, כל יום תגידו את זה, ואז אף אחד לא יכול להזיק לכם. אני שולח את זה עכשיו בקבוצה, שנייה. שולחתי. אוקיי, עכשיו אני מקריא לכם, מי שלא בקבוצה או מי שרוצה לרשום את זה או תרשמו את זה פה גם כן. הריני מאמין באמונה שלמה, נכון, זה הסגולה של נפש החיים, נכון, שאין שום כוח בעולם שיכול להרע לי או להטיב לי בלעדי הבורא יתברך שמו, נכון, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, הכל לטובה. אז כל פעם שנדמה לכם שמישהו עשה לכם רע, פשוט תגידו את זה. ברוך השם, ברוך השם. אני חוזר על זה. הריני מאמין באמונה שלמה, שלחתי לכם את זה בקבוצה, אתם יכולים לפתוח בקבוצה, תראו את זה. אני חוזר עוד הפעם. הריני מאמין באמונה שלמה, שאין שום כוח בעולם שיכול להרע לי או להטיב לי בלעדי הבורא יתברך שמו, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, הכל לטובה. אז כל פעם שנדמה לכם, גברת זיווה, כל פעם שנדמה לכם שיש מישהו מזיק לכם, תגידו את זה, וזה נגמר. הבנו? הנה, תסתכלו מה שנטלי כתבה לכם, וזה כתוב לכם פה, וגם שלחתי את זה בקבוצה. אין דבר כזה שמישהו, אפילו לא לגעת לכם בשערה אחת אי אפשר. בשערה אחת אי אפשר לגעת לכם, אלא אם כן הקדוש ברוך הוא החליט.
וזה לא הבן אדם, האיש או האישה החליטו שהם יעשו, הם, אף אחד לא קובע כלום, רק הקדוש ברוך הוא. ואם הקדוש ברוך הוא עושה, זה לטובתנו. טוב, אז עכשיו ככה. עכשיו, איך זה עובד המערכת הזאת? אז זה הכל בינוני. כל השלושה האלה זה בינוני. רק כל אחד יבדוק בעצמו איזה דרגה של בינוני הוא. האם הוא עבד כנעני, האם הוא עבד עברי, האם הוא עמה עברייה. עבד כנעני זה הנפש, חלל השמאלי. עבד, וכדי להבין את זה צריכים ללמוד טוב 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 את פרק עין ג'. עין ב' זה ההתחלה, הבסיס, ועין ג' זה הפירוט. עכשיו, איך זה עובד? זה עובד שהנפש האלוקית מתלבשת בכל כוחותיה בתוך הנפש הבהמית. אז אם זה עבד כנעני, אז היא מתלבשת בנפש. ואם זה עבד עברי, אז היא מתלבשת בנפש וברוח. ואם זה עמה עברייה, אז היא מתלבשת גם בנשמה. נפש, רוח, נשמה. אז הנה, תסתכלו, זה מה שיהיה כתוב פה עכשיו. על עבד כנעני, היינו רק שבחינת נפש די קדושה מתלבש בו. מה מתלבש? עבד כנעני, זאת אומרת שהוא נחלה בהפקרה. הוא היה מעדיף שבעצם לנהוג בהפקרות בעולם הזה. אבל מה לעשות שהעולם הזה הוא לא הפקרות? אז הוא, מי מתלבש בו? וזה, מדברים על בינוני. בינוני זה מישהו שהוא כן עובד. הוא עובד, אבל הוא, למה הוא עובד, העבד כנעני? כי הוא מפחד מהמכות, רוחניות וגשמיות. אז מה מתלבש בו? רק הנפש. ועבד עברי, אז זה יהיה השלב הבא, ועבד עברי, היינו בחינת רוח דקדושה, מתלבש בנפש הטבעית. אז הוא כבר אצלו, בעבד עברי, יש שתי בחינות שמתלבשות בו. אם בעבד כנעני רק הנפש, אז בו מתלבש בעבד העברי נפש ורוח. ומה העברייה, מה זה יהיה? זה יהיה נפש, רוח, נשמה. ופעולתם פעולה אלוקית בנפש הטבעית. אז זה לא שהם לא עובדים, מדברים פה על בינוני, בינוני הוא עובד אלוקים. רק האם הוא עובד אלוקים כמו עבד עברי שנחלה בהפקרה, אם קצת נוכל ליהנות גם מהעולם הזה, יופי, אי אפשר לבד. ועבד עברי לא, עבד עברי שאיכשהו מגיע לו ניסיון, הוא מיד מעיף אותו, כי במחשבת דיבור ומעשה, הוא שולט על זה. הוא צדיק בפועל. עבד עברי זה צדיק בפועל. זוכרים לפני פרק סמך ת'? הוא צדיק, עבד עברי הוא צדיק בפועל. הוא לא צדיק שהפך את הרע לטוב, אבל הוא צדיק בפועל. האם כולם עוקבים אחריי, או מרוב מושגים כבר התחלתם לשייט איפשהו בין מרס למאדים? אז הבנו? יופי. אז הנה, זה מה שיהיה כתוב. שהנפש האלוקית כן פועלת בו. במי היא פועלת? בנפש הטבעית היא פועלת. איך, איפה? אך זה פועל רק במעשה בפועל ממש. זאת אומרת שהוא צדיק בפועל. הוא לא צדיק שהפך את הרע לטוב. הוא לא צדיק וטוב לו, והוא לא צדיק ורע לו. הוא בינוני, אבל הוא צדיק בפועל. הבנו? עכשיו, מה זה עושה לו בתוך הלב? זה שהוא עבד עברי. מה זה עושה לו בתוך הלב? סתכלו. זה כן פועל, זה לא שזה לא פועל, זה כן פועל. רק במעשה בפועל ממש לבד, וזה פועל במידות שבלב באהבה ויראה שכליים, לפי שעה. זאת אומרת, מה הוא הצליח לעשות? מה הוא הצליח לרכוש? הוא הצליח לרכוש במידות, במידות. מה זה המידות? איזה ספירות זה המידות? יפה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, כל הכבוד. אז במידות של מי, של הלב,
הוא כן הצליח לרכוש המעבר ויראה, אבל איזה שכליים, טבעיים. האם עד כאן כולם הבינו? ומי זה? איזה עבד זה? איזה עבד זה? מה שאמרנו עכשיו. עבד עברי, יפה. אז אני רואה שאתם כן מבינים. האם כולם הבינו? בסדר. וכמבואר למעלה, דנפש דקדושה, דנפש אלוקית, מתלבש בנפש הטבעית, שלא יעשה עוון בפועל ממש כל היום. גם בלכתו במקום הטומאה. עכשיו, זאת אומרת, הנפש האלוקית כן פועלת בו. איפה הוא קיבל, ופה עכשיו תבינו את הקישור לפרק הקודם והקודם לקודם, איפה הוא קיבל, באיזה מקום ובאיזה זמן ביום, הוא קיבל את הכוח שהרושם האלוקי יישאר בו. כל הכבוד. מי עוד? בתפילה. אז מכאן מובן כמה התפילה חשובה. כי על ידי התפילה, אתה משפיע על הסור מרע שלך ועל העשה טוב שלך במשך כל היום כולו. אז ברור שהתפילה לא צריכה להיות ב-ב-ב-ב-ב-ב-ב-ב-ב. עושה שלום ברומא ויעשה שלום. תפילה צריכה להיות משהו עם כוונת הלב, כי פה זה הלב, איזוהי עבודה, עבודה שבלב זאת תפילה, וזה הכל פועל על הלב, בעבד עברי ועבד כנעני, אז הכל עבודה של הלב. אז ברגע שכל הרושם הזה של האלוקות זה מהתפילות, האם עד כאן כולם הבינו? וזה שאתם עונים כבר לבד את התשובות, זה מראה שאתם מבינים את החומר, כל הכבוד. אז בואו נראה מה שאמרתם כתוב פה עכשיו. אז בואו נראה. דנפש דקדושה דנפש האלוקית, מתלבש בנפש הטבעית שלא יעשה עוון בפועל ממש כל היום, גם בלכתו במקום הטומאה. למשל של מישהו, הגברים, שהם הולכים במקום של יש הרבה חיסכון בבד, אז מאיפה יש להם כוח לא לתור אחר העיניים? וזה מצד בחינת רושם, רק מהרושם האלוקי של קדושה, הרשימו, מבחינת נפש דקדושה, שהוא טבע הנפש דקדושה לבלתי סור לדרכי רע ומוות, ופועל פעולתו בעת התפילה. זהו זה. פה זה ההשפעה. פה זה ההשפעה. עכשיו השאלה, כמה אתה כלי להשפעה הזאת? אז אם הוא עבד כנעני, אז הוא פחות כלי. ואם הוא עבד עברי, אז הוא יותר כלי. ואם הוא עמה עברייה, אז הוא עוד יותר כלי. ואם הוא לא עבד כנעני אפילו, אז הוא בכלל לא כלי. ולזה קוראים רשע. רשע וטוב לו, רשע ורע לו. הבינוני מתחיל בעבד כנעני. אז אתם מבינים שללמוד טניה, בלי ללמוד את הפרקים האלו באדמור האמצעי, זה לא מבינים לעומק, אי אפשר להבין לעומק. פה זה למעשה הסבר על התניה. מובן שיש עוד יותר, ברבותינו נשיאנו, יש עוד יותר הסברים על התניה, כן? אבל פה זה הבסיס. עכשיו, מה עושה הפעולה האלוקית הזאת של הנפש, זה עוד לא הגענו לרוח, של הנפש בעת התפילה?
להביא פחד אלוקי זה לבד בנפש הטבעית, אז זה פועל על הנפש הטבעית אלוקות, שתפחד מעשות כל רע, שהוא מפחד לעשות כל רע, זה אפילו פועל בנפש של הנפש של העבד קנני. זה בשניהם, זה גם בעבד קנני וגם בעבד עברי. אבל פה זה, ההתחלה זה עבד קנני. ולא לדבק לילך אחר האבל כולה. ואז מה? מה השלב הבא? אז קודם כל זה סור מרע, אחר כך עשה טוב, ואז מה השלב הבא? ברור שמדברים פה גם בעבד קנני, כי עבד קנני, עבד עברי ועבד, והמה העברייה, כל השלוש מדרגות האלה זה בינוני, זה נפש, רוח, נשמה. כל השלוש מדרגות האלה זה הבינוני. אז מה יהיה השלב הבא אחרי סור מרע ועשה טוב? ועל ידי זה יבוא בלב הטבעי ערעור תשובה על העבר באמת. ונקרא הקעת השבט בחינת מקיף דקדושה. זאת אומרת שאם, אז מי יביא אותו לתשובה הזאת? התפילה. אז אם זה יביא אותו גם לערעור תשובה ואחרי זה למעשה תשובה, אז הוא לא צריך חיסורים גשמיים. כי הקעת השבט היא ברוכניות. מבחינת המקיף, למדנו על זה בעריכות, חוכמה ובינה, זוכרים? אז זה כמה פרקים אחורה פה. הקעת השבט, הרוחנית, זה אירועי תשובה. אז מי שההתעוררות האלוקית שלו היא בתפילה, מביא אותו לסור מרע ועשה טוב בפועל ממש, ואחרי זה זה יביא אותו לאירועי תשובה, שיביא אותו לתשובה, אז הוא לא צריך איסורים. האם הבנו? וזה היה השאלה שלכם קודם, מי ששאל אותי על איסורים. עכשיו, הקעת השבט הזאת, זה לא פחד, בואו נקרא את הלשון של האדמו"ר אמצעי קודש הקודשים. אבל בחינת ביטול ופחד זה, זאת אומרת, יש פה עוד מילה שנכנסה לנו, שהיא תמיד נכנסת, כי אין דבר כזה בחסידות שהמילה הזאת לא נמצאת. מהי המילה? ביטול. אבל בחינת ביטול ופחד זה... אינו רק שיראה למרוד ולפרוק עול חס ושלום. זה לא, הביטול והפחד הזה, זה לא שהוא יראה לפרוק עול. הוא לא יפרוק עול. אבל זה יביא אותו לעוד דברים. חוץ מלפחד לא לפרוק עול. זה יביא אותו לעוד דברים. מה הוא יביא אותו גם כן? והוא רק הנוגע לעניין מעשה בפועל ממש שנכנע, לבבו מעשות כל דבר רע, מנגד לבלתי שחט נפשו, ולא ידח לגמרי. זאת אומרת שעבירה בפועל הוא לא יעשה. עירור עבירה יכול לעלות לו, והוא ידחה אותו, זה יכול לעלות לו. אבל אפילו עבד קנני הזה, שאם הוא, בטח עבד עברי, שאם הוא יתעורר בתפילה לכל מה שאמרנו כאן, למעלה, אז הוא לא יעשה דבר רע, הוא לא יעבור על שולחן ארוך. שנכלה לבבו מעשות כל דבר רע, מנגן לבלתי שחד נפשו ולא ידח לגמרי חולה, וזה הנקרא עבד קנני באמת. מה זה עבד קנני? שהוא לא יעשה דבר רע בפועל. אז אפשר לכתוב, עבד קנני שווה נפש, שווה לא יעשה עבירה בפועל ממש. כן. אבל עבירה בפועל הוא לא יעשה. למה? בגלל כל מה התהליך שאמרנו של ההתעוררות בתפילה. אפשר לכתוב עבד קנני שווה, זה במידות, כן.
עבד כנעני עבד כנעני באמת שווה נפש, שווה לא יעשה כל רע בפועל ממש. לא יעשה עבירות, בקיצור. אז בוא נגיע, כל השלושה האלה זה בינוני. עבד כנעני זה בינוני, עבד עברי זה בינוני, ואמרה עברייה זה בינוני, אבל כל אחד זה דרגה אחרת. העבד כנעני זה נפש, צד שמאל שבלב, חלל השמאלי שבלב, עבד עברי זה חלל הימני שבלב, שזה רוח, ואמרה עברייה זה נשמה, זה נקודת היהדות שבלב. בואו נלמד עד נקודה ונעצור להיום. וזהו בקום האדם משנתו, דילנה דמותה, שלטה בגופה ונוטה לרע מכל חלקי גסות דרע דנוגה. אז הנוגה רוצה להוביל אותו לרע. אז מה הוא יעשה? אז מיד ייתן ליבו לשוב אל השם, בלתי ידח מנו נידח, ויפול ליבו בפחד אלוקים, כן, זה בזוהר, נכון, בזוהר הקדוש, שלא ילך אור נשמתו לבאר שחת, לבלתי ראות פני אלוקים חולה, ויקבל, הנה זה פה מתחיל הבינוני, ויקבל על עצמו במעשה, על כל פנים להיות צור מרק חולה כל היום דווקא. והתעוררות זו, אי אפשר לומר שהיא מצד עצם טבע הנפש הטבעית, היא לא מצד נפש הטבע הטבעית, היא מצד הנשמה, נפש רוח נשמה, כל אחד לפי איזה דרגה שהוא בעניין שדיברנו, שמשפיע על הנפש הטבעית, ואיפה ההתחלה של זה? בתפילה. מצד נפש נפש הטבעית, החומריות, שכל מהותה לרד ולמשוך אחרי חומריות, חולה. רק ודאי מבחינת הקדושה דנפש האלוקית, נתעורר בה, איפה בתפילה, התעוררות אמיתית, רק שזהו לעניין מעשה לבד. טוב, כאן נעצור. אז אם ככה הבנו, מי משפיע על הנפש הטבעית? הנפש האלוקית. אם זה עבד עברי, אם זה בינוני שהוא עבד כנעני, אז רק בנפש, בחלל השמאלי. אם זה עבד עברי, זה בנפש וברוח, שזה בחלל הימני של הלב. ואם זה עמה עברייה, זה גם בנפש, לא נשמה, נשמה עד כאן. אני רק מזכיר לכם שמי שיכול לתרום מי שיכול לתרום ורוצה לתרום, אני לא עושה מקבית, מי שרוצה יעביר לאן שהסברנו, יעביר אלינו, כן, יעביר אלינו לאגונה, ואנחנו נשלם לה את המים בעזרת השם יתברך בלי נדר, ולאוכל. בעזרת השם צריך להיות לה משפט שבעזרת השם אנחנו מברכים אותה שתצליח, שיבטל לה 500,000 שקל חובות. נכון, נכון, כל הכבוד. פה זה על ידי התפילה, מה שלמדנו עד כאן. טוב, יישר כוח גדול, נעבור לברכות. טוב, ויהי רצון לפני אבינו מלכנו שבשמיים, שעכשיו חנוכה, זה הערה מעצמות ומהות ממש, שכל ההערה המופלאה הזאת של, אפשר גם להתקשר לדוד, רק להודיע לי, שכל ההערה המופלאה הזאת של חנוכה תפעל את כל הישועות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה לשחרור כל החטופים, בריאים ושלמים לביתם, ולרפואה שלמה של כל החולים וכל הפצועים באופן של כמו במעמד הר סיני, שכל העברים ראו וכל החרשים שמעו וכל מי שהיה חסר לו איברים, צמחו לו איברים. כמו שהרגע דיברנו שרבי אלימלך מליזינץ, קדוש ברוך הוא ברא לו יד חדשה. קדוש ברוך הוא כל יכול, והוא יכול גם את זה, אין שום בעיה בשבילו. ותכף נגיע לזה. וכל
כל מי שלא נשוי, שהקדוש ברוך הוא יחתן אותו, בכללה מביאור בן זיו ושרה, וכל מי שהזכרנו פה, וגם רפואה שלמה על כל החולים, בכללם זיו ושרה בת מרים, רפואת הנפש, שפועת הגוף, וגם שי בן סימה התחתן עוד השנה. וכל מי שאין לו ילדים, שקדוש ברוך הוא ייתן לו, אמן, שקדוש ברוך הוא ייתן לו ילדים, ומי שיש לו ילדים, שיעשו כיבוד אב ואם מושלם, דאורייתא, וגם שלי בת סימה. וכל מי שנשוי, שלכולם יהיה שלום בית מושלם, ונחת חסידים מכל הילדים, והילדים יעשו כיבוד אב ואם דאורייתא, וגם למרב בת ז'נט ורויטל רינת בת ז'נט, שזכו להתחתן עוד השנה. יזכו לרקוד, ושתזכו לרקוד בחתונה של הנינים שלכם מתוך בריאות איתנה. וגם פה יש את פרי בטן עוד השנה לאביטל בת לאה, וגל בת סימה, שתזכה לבניין הדעד עוד השנה. וכל מה שבירחנו, הכל יהיה בגשמיות וברוכניות, באופן של עד שיבלו שפתותיכם מלא מרדי, והכל יהיה יחד עם משיח צדקנו בפועל, ממש, ממש, ממש. וגם אברהם בן סימה, שיחזור בתשובה, שיחד איתנו גם כן. שכולנו נהיה שליחים של הרבה. כל טוב סלע ואשריכם, אשריכם, אשריכם ישראל. בשורות טובות לכולם. כולנו שנהיה באחדות.